משה רבנו מאוד לא אוהב את הציווי של הקדוש ברוך הוא שיוסר עליו להיכנס לארץ. כמה הוא לא אוהב את זה? המדרש בפרשת וזאת הברכה מספר לנו שמשה רבנו התפלל 515 תפילות, כמניין הגימטריה של המילה ואת חנן. עכשיו 515 תפילות זה לא אומר שהוא התפלל במשך 200 ימים 3 תפילות ביום, או 170 ימים 3 תפילות ביום. משה רבנו התפלל 515 תפילות שונות. באחת הוא ביקש שייתן לו להיכנס לארץ כי הוא היה צדיק, ובאחת הוא ביקש שהקדוש ברוך הוא ייתן לו להיכנס לארץ כי רחמיו של הקדוש ברוך הוא מרובים, ובאחת הוא ביקש שהקדוש ברוך הוא ייתן לו להיכנס לארץ כדי שהוא יקיים את המצוות של ארץ ישראל. 515 תפילות מתפלל משה רבנו, ובכולן בשורה התחתונה הקדוש ברוך הוא אומר לו לא, אתה לא נכנס לארץ. והשאלה שמטרידה היא למה בעצם? זאת אומרת, מה חטא משה רבנו כל כך, שעם כל כך הרבה תפילות הוא עדיין לא נכנס לארץ? יש לזה כמה כיוונים לענות על השאלה הזו, ואני רוצה להציע כיוון אחד שעורר אותי אליו בזמנו חבר שלי מיחידת עוקץ, קצין יקר בשם יונתן אמרני, ושאל אותי שאלה מעניינת על פסוק בפרשת דברים. הפסוק אומר, גם בי התענף השם בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. הפסוק הזה מדבר על חטא המרגלים, ואומר, גם בי התענף השם בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. והתיאור הזה שמופיע בפתיחת פרשת דברים, הוא בעצם שחזור לאחור שמשה רבנו עושה להיסטוריה היהודית, להיסטוריה של עם ישראל במדבר. כשאנחנו משווים אותו למה שקורה בספר במדבר, הדברים לפעמים נראים קצת שונה. ומה שאנחנו מכירים מספר במדבר, זה שמשה רבנו לא נכנס לארץ בגלל חטא מי מריבה. נאמר לו שם, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ אשר נשבעתי להם. אז משה רבנו לא נכנס לארץ בגלל חטא המרגלים, בגלל חטא מי מריבה. מה קורה פה? בשביל לענות על זה, אני רוצה לחזור לפרשה פחות מוכרת, שנמצאת בסוף פרשת בשלח, איכשהו תמיד נבלעת קצת בין קריאת ים סוף לפרשת עמלק. ושם מסופר שבני ישראל הלכו במדבר ולא היה להם שמיים. זה סיפור שקורה כמה פעמים במהלך התורה, במהלך שהותם של בני ישראל במדבר. אבל שם הקדוש ברוך הוא מצווה את משה ללכת אל הצור ולהכות עליו במטה. כן, כן, לא התבלבלתי, הקדוש ברוך הוא מצווה להכות, מצווה את משה להכות את הסלע במטה. משה מכה את הסלע ויוצאים ממנו מים. 40 שנה אחר כך, בסוף המסע שלהם במדבר, בפרשת חוקת, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לדבר אל הסלע. משה מכה בסלע ויוצאים מים, אבל הוא נענש. והסבר מאוד יפה להבדל הזה בין הציוויים, למה פה צריך להכות, פה צריך לדבר וזה לא בסדר להכות. מסביר שיש הבדל בין הדורות, בין הדור שיצא ממצרים, והשפה העיקרית שהוא מבין זו שפת הכוח. ולכן בדור הזה, השפה שבה צריך להשתמש גם מול הסלע, היא שפת הכוח להכות אותו. לעומת זאת, הדור שכבר שהה במדבר ועומד להיכנס לארץ, הדור הבא, אחרי שהדור הראשון מת במדבר, הדור הבא הוא דור שנכנס לארץ, והשיטה שלו היא דברים. כל הספר שלנו, בעצם כל ספר דברים, הוא נאום של משה, וזה דור שמדברים אליו, ולכן בדור הזה גם אל הסלע צריך לדבר.
משה רבנו יכול במידה מסוימת להיות בשני הדורות. מנהיג יכול, כמו שלמשל מורה, יש לכם ברוך השם זכיתם למורים ותיקים מהמחזורים הראשונים של ישיבת הר עציון, שהם עדיין מלמדים, הם יכולים ללמד כמה מחזורים. אבל מורה צריך לדעת להשתנות ביחד עם התלמידים שלו, ומנהיג צריך לדעת להשתנות ביחד עם העם שלו. בחטא המרגלים, עם ישראל, דור יוצאי מצרים, קיבל עונש. הוא נשאר במדבר. מה הדין של משה רבנו? אנחנו יודעים שיהושע וכלב נכנסים לארץ, אנחנו יודעים שהעם לא נכנס לארץ. מה הדין של משה רבנו? זה לא נאמר שם במפורש בפרשת שלח לך. אבל אנחנו יודעים, דינו של משה רבנו הוא מוטל בספק. אם משה רבנו מסוגל להתחבר גם אל הדור הבא, הוא נכנס לארץ ביחד עם הדור הבא. אם משה רבנו מראה שהוא יכול להיות מנהיג רק של הדור הקודם, הרי ממילא באופן טבעי הוא לא ייכנס לארץ. ולכן כשמשה רבנו מגיע לחטא מי מריבה, הוא בעצם מראה שהוא עדיין שייך לדור שבו מדברים בשפת הכוח. ולכן לא כעונש על החטא שלו במי מריבה, אלא פשוט כהתחברות טבעית שלו לדור יוצאי מצרים, גם משה רבנו לא נכנס לארץ. עכשיו אומר המדרש, משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא עוד דבר. הוא אמר לו, בסדר, אני מבין, אני לא אכנס לארץ כמנהיג, אבל אולי אני אכנס לארץ סתם כיהודי פשוט, כבן אדם. גם על זה הקדוש ברוך הוא אומר לו לא. ואני חושב שאנחנו יכולים ללמוד מזה מסר, האמת שדווקא אלינו המורים. בסוף לנו יש משימה במערכת החינוך, בישיבה, ללמד אתכם, להוביל אתכם, להדריך אתכם, במטרה באמת לקדם אתכם ולהפוך אתכם לאנשים חכמים יותר, אנשים טובים יותר. ולנו יש משימה, אנחנו צריכים להיות בשיעורים, להגיע לשיעורים בזמן ולהכין אותם ולהיות מורים טובים, אבל בסוף, אם אתם לא תצליחו להתקדם, ואם אנחנו לא נצליח לעזור לכם, התלמידים, להתקדם הלאה, כל העשייה שלנו וכל ההצלחה שלנו לא שווה כלום. כמו שמשה רבנו המנהיג לא יכול להיות רלוונטי אם העם שהוא מנהיג לא נכנס לארץ, ככה גם מורה לא יכול להיות רלוונטי ואין לו משמעות אם התלמידים שלו בסוף הוא לא מצליח לגדל אותם ולקדם אותם. שבת שלום.